מאוד. אבל מהליכוד אנחנו נשארים בליכוד. גבירותיי ורבותיי, מהפך. זו הייתה הקריאה לפני 45 שנה, השבוע בדיוק, המהפך הגדול בפוליטיקה הישראלית עם עלייתו של מנחם בגין לכס ראש הממשלה. השנה גם מציינים 30 שנה לפטירתו. אנחנו מנסים לנסות ולהבין מי הייתה דמותו של מנחם בגין, מה הייתה משמעותו של אותו מהפך. איתנו באולפן הרצל מקוב, ראש המרכז למורשת בגין. שלום לך, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אז המהפך הזה היה הרבה הרבה מעבר לפוליטיקה, היה בו איזשהו נקודת מפנה בציבוריות הישראלית, ביחס בין השלטון לציבור בישראל. נכון, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על המהפך, מדברים באמת על המהפך המפלגתי, השלטוני, מפלגה החליפה מפלגה בשלטון, ולכשעצמו, אחרי בעצם 41 שנים של הגמוניה, של תנועת העבודה ביישוב ובמדינה, זה כשעצמו היה דבר מאוד משמעותי, ודאי מבחינה דמוקרטית. אבל כמו שאתה אומר, כשמסתכלים על זה במבט לאחור, מדינת ישראל של אחרי 77 היא לא מדינת ישראל שבין 48 ל-77. בכל היבט של החיים כמעט, יש שינוי מאוד מאוד משמעותי. בהיבט הכלכלי, בהיבט החברתי, בהיבט האסטרטגי, וגם אם תרצה בהיבט היהודי, הפרהסיה משתנה, הופכת יותר מסורתית, בהובלתו של מנחם בגין. כן, אני מנסה להבין ביחד איתך, דיברת על כל מיני תחומים שבהם היה השינוי. אני רוצה דווקא לשאול אותך עכשיו על מה שנקרא המהפך האסטרטגי ביחסי החוץ של מדינת ישראל. דווקא מנחם בגין, הימני מהליכוד, הוא זה שמוביל את הסכם השלום, אולי המשמעותי ביותר שהיה כאן בתולדות המדינה עם המצרים. מה זה בעצם עשה ביחסי החוץ של המדינה, באותה קריאה לשלום אל מול מדינות מסביבנו? תראה, ההפתעה הייתה של אלה שאוהבים להיות מופתעים. יש לנו נטייה כזאת בכלל, אנחנו אוהבים להיות מופתעים. כן. מנחם בגין מדבר על העקרונות שהנחו אותו בהסכם השלום הזה, לאורך כל הדרך. גם ב-56, כשהוא תוקף את בן גוריון על הנסיגה מסיני, הוא אומר, למה זה לא נעשה בהסכם? למה רק נסוגת ולא עשית איזשהו הישג? אחרי מלחמת ששת הימים, הוא מנסח את החלטת הממשלה בתור שר, ואומר, באין הסכם שלום, יישאר צה"ל בקווים הנוכחים. זה נכון שהוא רצה לפנות את היישובים, וזה היה אילוץ, אבל מבחינתו, וזה היה או הסכם השלום, או היישובים, בצורה חדה וקרה ואכזרית. והוא אמר, זו הייתה החלטה קשה בחייו לעשות את זה. אבל הייתה לו הבחנה מאוד ברורה בין רצועת עזה לסיני. נכון. בעיניי, הפן הכי משמעותי בשלטון בגין, היה העובדה שהוא הכניס את הפן האמוני, דווקא מישהו שהוא לא חובש כיפה, באופן הכי טבעי שיש, את הזכות שלנו על ארצנו, את ארץ ישראל, שכמה הוא הכניס את זה באופן טבעי, והוא כן אמר, מבחינתי, רצועת עזה זה קו אדום, הוא כמעט, כמעט פוצץ את סיני... הסכם השלום על רצועת עזה, בהקשר לא שהמצרים נורא רצו את זה, אבל המצרים לא היה נוח להם שהם לא חוזרים לקווי 67, אז הם ביקשו נוכחות של משקיפים צבאיים, ובגין אמר, בתוך ארץ ישראל אין סמל של ריבונות זרה. משקיפים צבאיים זה סמל לריבונות, לא יהיה שם, כמו שבהר הבית הוא התנגד לדגל, רצו דגל סעודי או דגל ערבי אחר. אתה מסביר את הקווים האדומים המאוד אמוניים שלו? ארץ ישראל, ארץ ישראל, זה ויתור קשה על סיני, אבל זה לא ויתור אידיאולוגי על ארץ ישראל. אבל עכשיו, אם אנחנו נוראים במישור האסטרטגי, מצרים היא המדינה הגדולה במדינות ערב, היא המובילה של מדינות ערב, היא הובילה את כל המלחמות נגד מדינת ישראל מ-48. אין מלחמה שהיא בלי מצרים. והראיה היא שגם אין מלחמה מול מדינה מאז 77. בעצם בגין מבין, מזהה את הנקודה ואומר, משם צריך להתחיל, אחרת זה לא יעבוד. נכון, והוא גם שם, הוא חורץ חריץ במצרים, כי הוא קובע בהסכם השלום, הוא מכניס סעיף, מה שנקרא הלינקג' מי שזוכר את 77, אני חושב שסביב השולחן הזה מעט. אני נולדתי באותה שנה, אני זוכר טוב, היה קשה מאוד. אז הוא מכניס סעיף ללינקג' שאומר שבמקרה של קונפליקט בין הסכמי מדינות
הסכמים של מצרים עם מדינות ערב לבין הסכם השלום, הסכם השלום גובר. למצרים אסור לצאת נגיד לעזרת סוריה אם סוריה תוקפת את ישראל. אני רוצה לשאול אותך בתחום אחר, דיברת על המהפך המסורתי, הזהות היהודית שבגין מכניס אותה לכל שדרות החברה וגם בסמלים בישראל. יכול להיות שהמטוטלת עכשיו קצת עוברת לצד השני עם כל דיוני הזהות של המדינה היהודית? תראה, אנחנו נמצאים בתקופה אחרת, הפוליטיקה של זהויות לא הייתה בכלל נושא שקיים, אבל בלא ספק, מנחם בגין מיוזמתו, לא כאילוץ קואליציוני, את המפלגה הדתית לאומית, המפדל, נותן לה פעם ראשונה את תיק החינוך. זה היה, לא יעלה על הדעת שמפלגת השלטון מוותרת על תיק החינוך. מנחם בגין אמר, הוא אמר את זה באחד הרעיונות, אנחנו רוצים שהילדים שלנו יקבלו חינוך מסורתי, מה זה רע שהם ידעו תנ"ך, גם הילדים האחרים, או מסורת ישראל. הוא מכניס את החרדים לקואליציה, הם לא בקואליציה מתחילת שנות ה-50. וגם הלשון, כשמנחם בגין עולה על הבמה, הוא ברוך השם, בעזרת השם. הוא מיוזמתו מפסיק את טיסות אל על בשבת בנימוק שלא יכול להיות ש... מטוס אל על ינחת בצרפת בשבת, והגויים יגידו שהיהודים לא מכבדים את השבת שלהם. כן. אתה ראש המרכז למורשת מנחם בגין. המבקרים שבאים אליכם למרכז, איזה מנחם בגין הם פוגשים? הם פוגשים את המכלול, את הדמות המאוד רחבה, דמות של מנהיג שהוא מנהיג, שהזכרנו את זה ברמז פה, שהוא מובל על ידי ערכים. לא על ידי פוליטיקה, לא על ידי הסקרים של אתמול, לא הספין של מחר, אלא סט של ערכים שהוא נושא איתו עשרות שנים, ואותם הוא מנחיל. כן. הרצל מקוב, ראש המרכז למורשת מנחם בגין, תודה רבה לך. 30 שנה לפטירתו השנה, 45 שנה למהפך. תודה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה.